יש לנו משחק בין אופק לבין רונן, רונן שחור. יש לנו את הסינית, טוב. נמוך זה די נדיר, בדרך כלל רואים גבוה, אבל אין בעיה עם הנמוך. סתם לא רואים את זה הרבה. את המהלך הזה אני לא כל כך אוהב. טוב, העניין הוא כזה, אם שחור לא מגיב, זה מה שהוא צריך לעשות. לבן אין דרך טובה להמשיך את זה. לבן זה לא שבגלל האבן הזאת לבן פתאום יכול לפלוש כאן, זה לא עובד ככה. שחור עדיין יכול לשחק כאן. אני אומר לך הדבר הכי פשוט, וככה, האבן ב-K3 לא עושה הרבה, כי הקבוצה השחורה היא מאוד סולידית. אבל עדיין צריך ללכת עד לכאן שהוא לא רוצה, זה לא מספיק להתרחב בשבילו. מה שקורה פשוט זה שהאבן בקשר שלו עושה מי יודע מה. עכשיו יש גם דברים יותר שאפתניים אפילו לשחור, הוא יכול אני מניח אפילו לשחק R5. משהו בסגנון הזה, טוב, זה אולי יותר מדי מסובך בשבילכם. עכשיו אנחנו גם ללכת עוד אחד, שזה אולי טיפה יותר טוב. לבן עדיין צריך לשחק את זה, כן, זה כנראה המהלך הכי טוב לשחור לעשות כאן כרגע. ושוב פעם, בקשר פשוט לא ממוקמת טוב עכשיו. היא לא מתקיפה שום דבר, והדבר הכי שיכול לקרות זה שאפשר להתקיף אותה אם שחור לשחק F3 בהמשך. ככה שהיא מרגישה מאוד מיותרת. מהסיבה הזאת אפילו אם נלך רגע לפוסקי היותר מקובל, שזה גבוה, המהלך הבא של לשבן כאן זה לשחק N4. זה מאוד דומה ללהתחיל מ-N4 ולהמשיך ל-K4. בדרך כלל זה הרבה פעמים מגיע לאותה התוצאה הסופית. אז גם אם הנמוך, המהלך הבא של לבן זה יהיה N3 כנראה. אבל כן, שחור לא צריך להגיב כאן. זה לא מספיק גדול, כי לבן לא יכול לפלוש. לא רואה סיבה לשחק כאן רחוק. לתת לשחור את כל הפינה מאוד בקלות. לשחק כאן אין... לא, שלדעתי שרחוק פשוט לקחת את הפינה עכשיו. אז שגם זה לדעתי עדיף לשחור מאשר אם לבן היה משחק כמו שצריך. המערך הזה הוא מעט רחוק מהאבן של השלושה, בדרך כלל אנחנו מעדיפים לשחק יותר קרוב אליה, שזה אומר או כאן או כאן או כאן. הסיבה עם שני אלה, נניח נלך להכי רחוק שנחשב עוד מקובל, זה כי כאן שחור יכול להתרחב רק בכזה מרחק, מאוד מאוד צמוד, הוא לא רוצה. משחקים כאן, שחור כבר כן יכול לפלוש. בגלל שהוא יכול כבר להתרחב עוד אחד, שזה כבר התרחבות די מקובלת עם הצורה הזו. זה יותר טוב לשחור. אבל אני מניח שכנראה לבן צריך להגן פה. בכל מקרה. זה הורס הרבה מאוד אג'י שהיה בפינה. נותן ללבן את כל הפינה מאוד בקלות. כן, השחור שתי פשוט או שהוא פולש, או שהוא מתקיף את האבן הזאת, שזה נראה לי הדבר הכי הגיוני לעשות. יש משהו כזה, או גבוה. ולבן אין, כאילו, יכול לשחק את המהלך הזה אולי. עדיין אין לו ממש בסיס. כן, לבן צריך להגן כאן בעצמו. כן, פה גם נתנו ללבן את כל הפינה. גם הקבוצה הזאת לא תעשה נקודות, זה לא נקודות, כמה, יש פה 4, שום דבר. וגם זה לא ממש מתקיף את האבן כאן, לבן עדיין יכול לתק את זה, ואז כאן, והיחיד שמותקף כאן לדעתי זה שחור. עכשיו זה נראה לי טוב ללבן. זו צורה שהיא לא כל כך טובה, אפילו אם שחור פשוט משחק כאן. אז האבן ב-N17 קרובה מדי, היינו מעדיפים אותה לפחות פה, לפחות שהיינו מעדיפים גם פה, בגלל שתי אבנים, אפשר להתקיף אותם. בגלל שהאבן היא כאן, זה פשוט קרוב מדי, זה לא עושה כמעט כלום. גם שחור לחשוב ולנסות על לשחק את זה ולראות מה קורה כאן. זה מסובך. אם עכשיו פשוט ננסה לשחק אתרים, אז שחור לא יכול להמשיך כאן כי הוא מת. אפשר לשחק את זה.
לבן יכול לקחת כל הפינה. זה עלול להיות מספיק. אבל גם זו אפשרות שיש לשחור לעשות. בשלב הזה הכי פשוט זה פשוט להגן כאן. אבל לא סירה שהיא פשוט פחות טובה. הסיבה שמשחקים כאן ולא כאן, שימו שבעצם המהלך הזה הוא עדיין מאיים לשחק R18. כאילו זה לא שעכשיו בגלל שזה פה ולא פה, אז לבן לא יכול לשחק את זה, הוא יכול, לא רק שהוא יכול, זה עדיין מאוד כואב. עכשיו, דווקא ברגע שאנחנו משחקים Q18 זה פחות מאיים להיכנס לפינה, הסיבה היא שזה אולי קצת נשמע קאונטר אינטואיטיב, אבל אם נסתכל רגע על הצורה הזאת, נשאל איפה אנחנו מעדיפים את האבן הזאת, אם רוצים אותה פה או שאנחנו רוצים אותה בפי 17. אנחנו נעשה אותה בפי 17. אני רוצה אותה כאן, כי ממילא התגובה של שחור להן הזה הוא צריך להמשיך, לכן אנחנו לא צריכים להגן על האבן הזאת, זה לא שאחרת לבן יכול שחור לשחק כאן, הוא לא יכול, יש כאן דאבל אתרי ואז אתרי. לכן אנחנו לא משחקים את המהלך הזה, כי ממילא שחור, אפילו אנחנו משחקים כאן שחור יהיה חייב להגן על הפינה. פה, יכול להיות שאפילו מרוב שזה איטי, אז הוא לא יהיה חייב כבר להגן. אנחנו משחקים פה. בוא נגיד שאפילו אם שחור יגן, עדיין יגן, זה עדיף לשחור. שוב פעם, אותו שאלה בדיוק, איפה אנחנו מעדיפים את האבן? כאן או כאן? ברור שאנחנו מעדיפים אותה פה, כי איפה זה במשחק זה צורה ממש לא טובה. אחרי זה שחור יכול לעשות דאבל אתרי. באמת שזה לא נראה. זה לא כל כך פשוט. לא, את זה לבן מנצח. אז דאבל אתר אין לנו, חייבים לשחק כאן. עדיין. יותר טוב לשחור. אין סיבה להגן כאן. ששחק את זה נותן יותר בסיס, יותר מתקיף גם. בדרך כלל אין סיבה לשחק את ההנה הזה, כי זה לא שפתאום אנחנו נצא בגללו בסנטר או משהו, זה פשוט רק בגלל ששחור דרכים, זה פשוט פחות, זה נותן לשחור הרבה יותר אדי של החתך. מבחינת נקודות זה לא כזה קריטי, אם זה כאן או אם זה כאן. זו צורה הרבה יותר נקייה, יכול להיות שאפילו אחרי ההנה יש לשחור דרכים, צריך לקרוא את זה, אבל אני הולך לחתוך ישר או שצריך לקרוא. אם הסולם עובד, הוא אכן עובד. אם אני כבר מזרק כאן, אז זה פשוט קטסטרופה. או שיש יכול אפילו פשוט להרוג את זה. אני מאוד אתפלא, הסולם הזה כבר לא עובד. טוב, זה בסנטר. כנראה כבר אוברפליי. לא, זה כבר לא עובד. זה כבר לא עובד, פשוט להמשיך עוד ועוד ועוד. נשאר בסנטר, עדיין יש המון אג'י. יכול להיות שאפילו פשוט... טוב, אני יכול כל לעשות אולי אתרי. אבל עדיין צריך להגן פה. ואז עדיין יש שם בעיות. כן, יכול להיות ששחור יכול פשוט לחתוך ישר. כן, אני מבין למה לבן לא רוצה להגן כאן בגלל שעדיין יש את האג'י, אבל אני עדיין חושב זאת כנראה צורה יותר טובה. לא, לא בטוח, לא בטוח. יכול להיות שזה בסדר. אני לא כל כך מבין מה הוא מנסה לעשות.
הדבר הכי שיקרה כאן אחרי המהלך הזה, כאילו, שאלה ממה לבן מפחד? לבן מפחד שיכול להוסיף פה עוד מהלך וישיג פה עוד איזה 4 נקודות. זה לא משהו שצריך לפחד ממנו. עכשיו נקודות לבן כנראה לא יצליח לעשות כאן. לא יודע, הדבר הכי טוב שהוא יכול אולי זה להתחבר, ואז חיזקנו את שחור. את הקיר שלו, לא השגנו נקודות, לא השגנו שום דבר. מיוזר. זהו, בגלל ששחור מגיב מהצד הזה, אז פתאום יש ללבן אפשרויות. זה כנראה עדיין טוב לשחור. אני טועה לגבי שני אתרי כאן. לבן פשוט זה משהו כזה, אז זה לא מספיק טוב. שחור קיבל פה פונוקי יותר מדי גדול. ככה שלבן חייב אקסטנד. יאללה, פה הוא עושה אקסטנד. לבן חייב אקסטנד גם כאן. עכשיו, השאלה אם שחור יכול פשוט להמשיך עוד אחד. ואז לבן כן יקבל את זה. לחתוך לבן כנראה לא יכול. אם כי זה די מסובך. יש כאן הרבה אג'י. זה אפשרי. כן, כנראה שפה לבן רואה חייב להגן איכשהו. להגן פה אני מניח שזה מספיק טוב. אני מניח שכל הם ידחוף כאן. שאלה אם שחור כאן אני לא יכול לשחק את זה בסנטה, כי לבן פשוט יקריב את שתי אבנים. זה לא מספיק גדול. אבל אם לבן משיג את זה בסנטה ואת זה בסנטה, פתאום כבר נראה הרבה יותר טוב. זה עדיין כנראה טוב לשחור. האמת שרגע. כן, האבנים האלה עדיין בסכנה, ככה ש... אני חייב לחזור, עדיין טוב לשחור, הכל פה טוב לשחור, המהלך הזה פשוט ממש לא טוב. גם זה עכשיו, פה יכול לעשות הנה ועוד הנה. ועד לסגור. שוב, שחור פה קיבל פה הרבה יותר מלבן. לא, זה לא מספיק גדול. לבן כבר די סולידי כאן, הדבר היחיד שהמהלך הזה עושה זה בעצם מנסה להשיג מויו, אבל זה לא מספיק גדול, זה הדבר היחיד שאנחנו עושים כאן, זה לא מספיק. אני חושב שהמויו של לבן דווקא הרבה יותר מפחיד אותי מהמויו של שחור כאן, לכן אני בתור שחור הייתי מסרק כאן. זה גם מחזק את המויו וגם מוריד את של לבן. עכשיו יש כאן עדיין המון אג'י בגלל כל החתכים האלה. כך שאם לבן ינסה, לא יודע, החתך הזה בכלל לא עובד כי יש סולם. לבן ינסה לחתוך ככה, אז פתאום יש שם כל מיני דברים. אז זה מה שאני הייתי משחק. בתור לבן יכול להיות שאם לבן פשוט מגן כאן זה לא מספיק. יכול לסגור את כל האזור הזה. ולבן קשה לראות אותו סוגר את כל האזור שלו. אז זה אפשרי. משחק מאוד מסוכן. יכול שלבן צריך פשוט לפלוש פה. אולי קודם משחק את זה ולשאול שחור מה הוא רוצה לעשות. פשוט מגן. לא עוזר לנו. אולי לשחק R3, טוב זה כבר דברים מאוד מסובכים. כנראה שזה לא מספיק גדול. כאן שלבן יכול לחיות בפינה. אבל זה לא מספיק. זה חי. איפה הייתי פולש פה? אולי פשוט כאן. או שאולי לא הייתי פולש, לא יודע, כל הפלישות כאן נראות לי קטנות מדי. יכול להיות שזה יותר גדול. שחור יסגור פה אז...
לא יודע, יש לנו איזשהו מהלכים שהם סנטר. לא יודע, לא פצע כאן. עכשיו ללבן יש הרבה. לא, לא את זה. קשה למצוא מהלך אחד טוב ללבן כאן. לא יודע, משחק מאוד מסובך. אבל בכל מקרה המהלך F16 הוא ממש עוזר לשחור לחזק את עצמו. לבן כבר חזק ממילא, אז אין שום סיבה לגעת בשחור. פשוט ככה. עכשיו, אם לבן נשחק פה, אז יש לנו אפילו עוד הנה. כבר חיזקנו את שחור. המהלך הזה גם מחזק, זה, אוקיי, אם שחור כבר עשה אקסטם במקום זה, אז יכול להיות שזה חילוף לסבבה ללבן. שחור היה צריך לעשות פה הנה. ואם כבר שיחק כן, אז המהלך הזה מאוד עוזר לשחור. זה כמו אתה נותן לשחור טייגר מאף במתנה. מה לבן השיג פה? הדבר היחיד שלבן השיג זה להפוך את האבן של F16 ליותר כבדה עכשיו. אז זה מהלך מאוד קטן. פשוט תקפוץ. תקפוץ ואז כל המויר של לבן נהיה פחות אפקטיבי. אם לבן יכול לשחק את זה עכשיו. נראה שכן. דווקא פה. לא, עכשיו לבן יכול פשוט לחתוך, אז מה... באמת שיש פה דברים. יש פה משחק כאן. ולבן מגיב פה, אז... יש לנו את... האמת שזה גם זה לא עובד. לא, ככה זה עובד. לא, זה לא עובד, לא עובד. זה שום דבר פה לא עובד. אתה יכול להצליח להתחבר. אין סיבה לא לחבר כאן. אני חושב ששחור חייב פשוט לחיות. מהלך מהסוג הזה, אני חושב ששחור לא חי. יעני, אם לבן משחק פשוט פה ושחור מגיב, אז זהו. משחק גמור הוא מת. בשלב הזה, שחור עושה טרי. ממשיך. טרי מפה. טרי מפה. טרי מפה. עכשיו הוא משחק ככה. יש לו את הטרי הזה גם. זה לא עובד, אבל אפשר להתחיל מזה, ואז לבן חייב לחבר כאן. אם הוא לא מחבר, כמובן שאנחנו אוכלים את שלושת האבנים. אם על זה לבן חייב לשחק פה, הוא חייב להגיב גם על המהלך הזה. אם הוא לא מגיב, משחקים כאן, או שזה מת,
או שזה מת, תבחרו. מקבל את זה בסנטר, מקבל את זה בסנטר. ואז יכול לחיות. אבל, אז לבן עדיין הורג אותו פה. ככה שזה לא עוזר לנו, חיפשתי נראה שיהרוג את הפינה. ולא הצלחתי למצוא אחד. אולי כאן ואז פה. לבן לא יכול לשחק כאן כי אז אנחנו הורגים את שלושת האבנים. אני יכול לשחק או את זה או את זה. נבחר את זה נניח. יכול לשחק פה עכשיו. לא, לבן חי. יכול לשחק פה. לבן מגיב. יכול לשחק כאן. לבן פה. נראה שלבן מת. אבל יש לו די הרבה ליברטיז. פה 5 ליברטיז. פה יש רק 4 פה. אבל אם שרון משחק כאן, לבן לא חייב להגיב פה. יכול לשחק כאן. ואז זה לא עובד. כמה ליברטיז יש פה לשחור? 1, 2, 3, 4, 5. בלבן יש גם 5, אבל תור לבן. לבן משחק פה והורג. זהו, אם לבן היה חייב לשחק כאן זה היה מאוד פשוט, ככה, ככה, ככה. האמת שגם את זה יכולתי לא למנצח. כן, כן, גם זה לא מספיק. אז רואים אנחנו מתחילים מזה. זה יותר מעניין כבר. האמת היא, אפילו אם שחור משחק את זה, אנחנו מונע ממנו לחבר כאן עכשיו. כן, אבל אני יכול לצאת החוצה. אז בעצם הוא יכול לצאת החוצה גם עכשיו. כן, הוא יכול. טוב. מה מוזר ההסקל? אני חושב ששחור די נדפק. ולבן כנראה יהרוג אותו בקרוב. המהלך הזה מאוד מאוד בעייתי. הסיבה היא שברגע שחור מקבל את זה בסנטר, הוא עושה פה אתרי, ועוד אתרי, ואז תופס. לבן צריך פה פשוט להרוג את שחור ולגמור עניין. זה הכי הגיוני. טוב. במקום להכין את זה פשוט עדיף לעשות מה שהראיתי. די פשוט. כל שלב ועד, או גם ללבן היה צריך להגן כאן וגם שחור צריך להתקיף כאן. חיבור הזה הרבה יותר חשוב מלהוריד הליברטי פה. בשלב הזה שחור פשוט מת, הוא לא יכול לעשות שום דבר. אין לו לאן לברוח. משחקים כאן, שחור פשוט מתחבר. עכשיו לבן הורג אותו. שלא.
שחור כאן כבר מחובר, יש לו את השטח. האבן הזאת ב-J12 היא שווה נקודה אחת. מצילים אותה, הרווחנו נקודה. לא באמת. אבל זה מהלך שהוא ממש ממש קטן. אם לא רוצים להרוג, אם יכול להיות שלבן לא קרה שהוא יכול להרוג את זה, אוקיי, אז נשחק משהו שיותר שומר על השטח. נניח זה. זה מהלך שאני לא אוהב אותו. שחור צריך פשוט מהצד הזה עכשיו. בגלל שהאבנים מאוד חלשות, לבן די בבעיה. הוא חייב להגן איכשהו. במגן כאן אנחנו ממשיכים לפלוש. העניין הוא שהמהלך הזה זה נראה כאילו עובד, אבל תכלס אף נחבר כאן. אז אם שחור רוצה לתפוס אבן אחת, אז סבבה. אם רוצה לתפוס עוד שתיים, אז גם סבבה. ולבן סגר את כל האזור הזה. אז פשוט זה ממש רע. עכשיו אני אקריב את האבן הלא נכונה, האבן הזאת מאוד חשובה. עכשיו לא יודע, מפה אני לא רואה כבר שלבן יש... טוב, אם הוא הורג את זה, יכול להיות שהוא עדיין ינצח, אבל זה היה ממש נוראי. זה לא עובד, זה לא עובד, זה לא עובד, זה גם לא עובד. וואו, למה? כי מה להגן כאן? למה לא הרוויח כלום? שתהיו בעניינים, כי במהלך הזה גם הכי גדול פי כמה וכמה מכל מה שקורה כאן. לבן עדיין רוצה אחרי המהלך הזה לסגור את השטח שלו, הוא צריך משהו בסגנון הזה. זה נותן לשחור להמשיך לפלוש פנימה. כן, זה פשוט... זאת לא דרך לעצור דברים הקוראים דרקון, שמתחיל לשוטט לך בתוך השטח. לא עוצרים על ידי מילוי נקודות החופש שלהם, ואנחנו לא מנסים להרוג אותם, אנחנו מנסים למזער נזקים. זאת אומרת שאנחנו צריכים לחפש את הנקודה שייתן לנו הכי הרבה שטח שבה שחור לא יוכל להמשיך לפלוש. כאן זה, כי עכשיו אם הוא מנסה כאן אז סבבה, הוא לא יכול להמשיך. הוא מנסה כאן, הוא גם, בסופו של דבר הוא ייתקע, הוא לא יכול להמשיך. סוג של רשת בעצם. כל יום צריך לקרוא מה הנקודה הכי... אנחנו פשוט מנסים, אוקיי, ננסה למלות נקודות חופש, נראה מה יקרה בסוף. זה לא... פשוט ממשיך כסם בתוך השטח, זה לא ככה עושים את זה. גם כאן, אוקיי, סבבה, הגענו למצב הזה, אוקיי, צריך לחשוב, בואו ננסה למזער נזקים. עד איפה אנחנו יכולים למנוע ממנו להגיע? עכשיו גם כאן, אבל אני אומר, טוב, בואו ננסה להמשיך לחסום מאיפה שהוא בא, אבל זה לא הצורה. כאן צריך לקרוא ולהגיד, אוקיי, נניח שהמהלך הכי טוב כאן לשחק זה. למה? כי עכשיו הנה, שחור ננסה להיכנס, לא יכול, ננסה מכאן, הוא גם, הוא כבר לא יכול. גם פה עדיף את זה. זה מהלך שהוא פשוט לא עובד. כאן שחור, אני לא יודע למה שחור חיבר כאן, הוא יכול... הרי זה סנטה. עכשיו מה, שחור יוצא לשחק כאן? לא. וזה כנראה יעשו תנוקי לפה. אבל אם הוא לא עושה תנוקי אז הוא לפחות ילך עד לכאן. כן, לבן פשוט איבד כל כך הרבה. אפשר לשחק כאן. אין לבן איך להמשיך את זה מפה. אם הוא מנסה להמשיך את להתקיף אז הוא פשוט נחתך. הדבר הכי טוב שהוא יכול לעשות זה להרוויח את זה.
וואי, זה נוראי. זה נוראי. הנה, ושוב פעם הגענו לאותו מצב בדיוק, שבו אנחנו צריכים לקרוא איך אנחנו חוסמים, עד איפה, מה הנקודה הכי שיכולים להרוויח הרבה שטח בלי שהוא יוכל להמשיך להתרחב. גם פה יש קריאה מאוד, פה זה קריאה הרבה יותר מסובכת מאשר כאן, אני גם צריך לחשוב על זה. אבל זה לא המהלך הזה, כי המהלך הזה מאפשר ללבן להמשיך פשוט או מפה או מפה, והלך לנו כל השטח פה, זה לא המהלך הזה. אני חושב שהמהלך הכי טוב כאן זה לשחק את זה. עכשיו, אם לבן נעשה מפה, כבר אין לו יותר לאן. זה מפה, הכי הרבה שהוא יכול להגיע זה עד לכאן. זה סביר, פה שחור כנראה טוב, אם לבן משחק פה אז הוא לא ינצח כנראה. אבל אם לבן לא רואה שהוא יכול להרוג אז שחור יכול לנצח. זה רק משהו די מסובך שלבן יכול לנסות לקרוא את זה בגלל החתך שיש לנו כאן, אבל זה לא עובד. זה לא עובד. כמעט עובד. זה, המהלך הזה שווה נקודה, שתי נקודות, נקודה אחת בסנטר. לבן נמשיך מכאן, לבן שחור אוכל, לבן לא חזרה. לא יכול להרוויח נקודה אחת. אני מאוד מתפלא אם לבן לא יכול לעשות פה, ברור שהוא יכול. יכול לעשות פה חנה, אם שחור חותך, הכי פשוט זה לשחק R11, זה מהם לאכול שלושת האבנים, ואז זה מלוז מתה. אם כאן אנחנו שוב פעם נלך על רעיון של מזעור הנזקים, אז עוד פעם אנחנו מנסים, זאת לא דרך. צריך גם כאן לעצור, לחשוב, אוקיי, איפה אני יכול לחסום אותו? והתשובה היא כנראה S11. עכשיו, הדבר הכי גדול שלבן יצליח להשיג כאן זה את שתי האבנים האלה כנראה. וזה בסדר, יכולים לחיות עם זה. יכולים לחיות עם זה. כנראה זאת הדרך הכי טובה לעצור את לבן כאן. כל הזמן ממשיך וממשיך להתקדם. זה לא עובד. זה מיותר. וגם מיותר טוב. צריכים פשוט לשחק על 18 כאן. ואם לא, אז לפחות לאכול את האבן. למה להתחבר מלמטה כשאפשר להתחבר על ידי אכילה של אבן? ועסק עכשיו כה. שלא היה אמור להיות. מקווה שמישהו ישחק למעלה בזמן הקרוב. או, אבל שזה עדיין מת. אני לא משחק פה חוסם. האם זה מת עדיין? זה חי בסקי. זה חי בסקי. אני חושב שאני מכיר את הצורה הזאת ושהיא אמורה להתחיל מזה. אז שחור משחק כאן זה בצורה מטה בפנים. אני פשוט... אין... בצורה מטה. ואין עוד אפשרויות בעצם. כאן זה מת, אם שחור משחק משהו אחר, נלך את זה. אני חייב לשחק כאן, פה משחק פה, אבל זה לא מעניין לעשות עין, חייב לשחקים כאן. טוב, האמת שזה טיפה מסובך. עכשיו שחור ממשיך לקרוא. הבעיה היא שלבן חזק מדי, זה לא מפריע לנו. שחור פשוט מת. גם אחרי זה שחור עדיין מת. שחור היה צריך לשחק פה, עכשיו הוא לא מת. ועכשיו הוא שוב פעם חי. ועכשיו, כנראה עדיין חי. אבל צריך לקרוא את זה. פה יש סוג'י נחמד עד כמה שאני רואה. שאחרי שהשערן משחק פה, זאת לא עין כי שחור לא יכול לחבר.
זה אתרי. אבל סתם ראיתי את זה, כנראה לא כנראה שהשחור יש כאן משהו יותר טוב. דבר ראשון זה כבר קור. אבל היה פה משהו יותר טוב. אולי לא זה. אם שחור משחק כאן ולבן משחק פה, טוב, זה סקי. אם שחור משחק כאן אז לבן עושה פה אתרי ושחור לא יכול לחבר כי זה סלף אתרי. שחור אוכל ואז אין פה עין, אבל שחור פשוט מחבר, עכשיו זה סקי. ומה קורה אם לבן קודם עושה כאן אתרי? עכשיו משחק פה. עכשיו זה כה. אוקיי. מה זה משאיר לנו? מה אם לבן משהו פשוט ישר מחבר? זה מת. שחור לא יכול ישר לחבר. וואו. אבל רציתי לבדוק את זה כי הייתי די בטוח ששחור הכריע, אבל מסתבר שיש כאן רק כה. כמה שמצאתי לפחות. טוב, זה הכה הזה. אם שחור לא יכול לשחק כאן גיים. סבבה, אז יש כאן עדיין כה. אני מניח שהם לא רואים. מתי לבן מספיק? סבבה. רגע. פה שיחק, לא נשחק פה, אוקיי. כאן, אוקיי, עוד את זה. פה זה פשוט לא עובד. הדבר הכי טוב שלבן יכול להשיג פה זה כה. גם זה, כאילו זה רק קיום כה, זה עדיין כה. רגע, מה? מה הבעיה? לאכול? אפשר לאכול את זה. בוא יותר פשוט לחבר. ועכשיו הבוט צריך לשחק כאן, במקום שיהיה כה על האבן הזאת. אין למה שחור סיבה לחבר כאן, שיש לו את הכה הזה. הראשון צריך לשחק את זה בסנטר. עכשיו זה כבר חי בטוח. לא בטוח. עדיין יש את המהלך הזה. סוף צריך להגן שם. עכשיו זה כבר חי. זהו. עכשיו המערכת הם מגיבים כאן, זה חי. עכשיו זה לא חי. עכשיו זה כה. עכשיו. מה איבד? זה סקי. סבבה. אבל עדיין זה פשוט הרבה יותר נקודות. ההבדל הוא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 נקודות הבדל. טוב. מי ניצח? בוא נראה. לבן ו4, וואו! זה אשכרה גמר את המשחק. איזה קטע. כן, כאן שחור מנצח. איזה קטע. טוב, גם אם שחור לא היה מאבד את כל מה שהולך כאן מצד ימין, הוא מנצח. הוא לא מאבד את מה שבצד שמאל, הוא מנצח. לבן הוביל פה לבן ניצח.
אז לבן איבד את זה, טוב, כולם איבדו דברים. אבל כן, פשוט שחור משחק כאן הוא מנצח. למעשה אחרי הפלישה של שחור זה היה נראה כמעט אבוד, למרות שבגלל שלבן פלש כאן זה היה נראה שוב פעם שיש סיכוי, אבל שחור עדיין מוביל. טוב, אתה הייתה גם אמורה למות, יש את כל המשחק, אז יותר מיני דברים קרו כאן. טוב, משחק טוב.